צוות לבן, אז מה יקרה? אז לא תשתית המים. מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר. בעיקרון יש שתי מערכות של חובות. עכשיו בסופו של דבר זה מתנקז למערכת אחת. יש מערכת ראשונה שהיא מה אתה חייב למי? לעצמך. זה מערכת ראשונה, מה אתה חייב לעצמך? מה זה מה אני חייב לעצמך? מה הדברים שאתה חושב שאתה חייב? אני חייב להיות בריא, אני חייב להיות ככה, אני חייב להיות ככה. זה מה אתה חייב לעצמך. עכשיו מזה יש הסתעפות נוספת שלפעמים אתה גם חייב לאחרים. אתה חייב לאהוב, אתה חייב לזה, אתה חייב כסף לפה, אתה חייב כסף לשם. בסופו של דבר, מה שבאמת משנה זה מה אתה חייב לעצמך, לא מה אתה חייב לאחרים. מה שמשנה זה מה אתה חייב לעצמך, לא מה אתה חייב לאחרים. זאת אומרת, שאם יש לך נגיד שתי אופציות, או להיות חייב לבנק מיליארד נגיד, אז יש גם סיכוי גדול שיוותרו לך, אתה יודע, כאילו אם את חייבת יותר, יכול להיות שבכלל יוותרו לך את זה. אבל בכל מקרה, נגיד שיש לך אפשרות או להיות נגיד חייבת חצי מיליארד, ואז כאילו גם לא יוותרו לך וגם תצטרכי לשלם, תלוי בתקופה. או להיות חייבת לעצמך כוס מים, מה עדיף? עדיף להיות חייב לבנק ולא להיות חייב לעצמך. אם יש לך שתי אופציות, אחד, להיות חייבת לעצמך כוס מים. שתיים, להיות חייב לבנק מיליארד, מה עדיף? איזה חוב את מעדיפה להיכנס? להיות חייבת לבנק מיליארד או להיות חייבת לעצמך כוס מים? לעצמי. לא, הפוך. ברור, מה האינטרס שלך? שאת לא תהיה חייבת לעצמך, רק פעלה שאת חייבת לבנק. מה יותר גרוע, אם ירביצו לך או אם ירביצו לבנק? כן, כן, נכון. מה יותר גרוע, אם ירביצו לך או ירביצו לבנק? מה יותר גרוע, אם ירביצו? יפה, אז מה עדיף? שאם יש לך אפשרות, נגיד שאת חייבת כוס מים, אם תשתי את הכוס מים, את לא תהיה חייבת לעצמך כוס מים, אבל תהיה חייבת לבנק. או מישהו יהיה חייב לבנק מיליארד דולר, מה אכפת לך? בעיה של הבנק. נו, אז אם עכשיו רואים לך יש כוס מים, וצמאה, ויש עכשיו אומרים לך, אם את שותה את הכוס מים, את נכנסת למינוס מיליון. את שותה את הכוס מים? כן. אה? לא, ברצינות. חושבת כן. מה השאלה? מה השאלה? אם יש את האופציה או למות או לשתות מים, בטח שהייתי... לא, לא, למה למות? אתה צמא, סתם. אתה צמא, יום רגיל, צמא. רוצה לשתות מים, מה... כוס מים מיליון, וזה... אני... למה לא? מה הבעיה? מה עדיף, שתהיה חייב לעצמך כוס מים או שתהיה חייב לבנק מיליון? מה עדיף? מה יותר גרוע? מתי אתה שם בלילה פחות טוב, אם אתה חייב מיליון לבנק או אם אתה חייב לעצמך כוס מים? מה יותר גרוע, אם אתה חייב לעצמך או אם אתה חייב למישהו אחר? אם אתה חייב לעצמך, זה גרוע בכל מקרה, אם אתה חייב למישהו אחר, זה בכלל לא גרוע. אז מה ההיגיון אומר? נגיד שאת הולכת לטיול ופתאום בא לך על איזה ארטיק. נגיד שאת הולכת לטיול ופתאום יש איזה ארטיק, בא לך לקנות את הארטיק, נניח. עכשיו, אם לא תקני את הארטיק, אז בלילה כשאת תתחיל לישון, תגיד, וואו, איזה טיול מבאס היה, רציתי לקנות ארטיק, לא קניתי. לעומת זאת, נגיד שבשביל לקנות את הארטיק, את צריכה נגיד להוציא 100,000 שקל, נניח. לא בסדר, אז אני חייבת לבנק, מה אכפת לי? בעיה של הבנק, לא שלי. עכשיו את בטיול, את רוצה ארטיק. הארטיק הזה נכנסת למינוס. את קונה את הארטיק? למה לא? למה לא? אבל אתה חייב כסף לבנק, מה אכפת לך? אתה לא חייב לעצמך, אתה חייב לבנק. אבל... בכל זאת זה עשרה. אבל אתה חייב לבנק. אם הייתי חייב כבר את המיליון, אז זה לא אכפת לי. לא, אני מבין שאתה לא חייב את המיליון. מה נגיד שאתה חייב מיליון, או אולי תהיה חייב החמש? לא הייתי קונה. למה לא? מה אכפת לך שאתה חייב? אבל מה אכפת לך שאתה חייב לבנק? כי... יש לך תחושה שחייב לבנק, אתה זה סיכוי שאתה חייב לעצמך. לא, אבל מה כי זה החוב הזה של הבנק, הוא בעצם החוב שלך לעצמך. למה? מה, אם לבנק חסר כסף, את חייבת לעצמך? את חייבת לעצמך שלבנק יהיה כסף? מה אכפת לך? מה, דואגת לבנק? אבל זה חוב שלי. מה החוב שלך? החוב שלי, החוב של הבנק הוא בעצם החוב שלי. לא, הבנק החליט, אבל מה אכפת לך שזה חוב שלך? את לא מעניין אותך. מה אכפת לך שאת חייבת לבנק? מה מפריע לך להיות חייבת לבנק? אבל אני עובד כדי להאם הבנק הזה. במה הוא יכול להאם עליך? אני לא לקחת דירה, לקחת אותו, לקחת... למה ש... נו, בסדר, אז מה, אז הוא ייקח, מה... בגלל הכוס אחד אני אעבד הכל. מה?
מה תאבד? יש לך תאבד. אז תאבד, מה אכפת לך? רגע, תחשוב בעיון, תאבד, מה אכפת לך? אני יכול לסבור, אבל... יותר. הוא אומר שהוא יותר חייב, בן אדם לא רוצה להיות חייב לבנק, לא בגלל שאכפת לו מהבנק, בגלל שהוא חייב לעצמו דברים, והוא אומר, אם אני אהיה חייב לבנק, אז אחר כך אני צריך חייב לעצמי דברים יותר גדולים. אז הוא אומר לעצמו, מה אני חייב יותר, לשתות כוס מים או את הדירה? איפה שאני גר. אז הוא אומר, אם אני שותה את הכוס מים, אני אהיה חייב לבנק, הבנק ייקח לי את הדירה, ואז לא תהיה לי דירה, נגיד, נניח. מה אני בעצם מנסה לומר? אני מנסה לומר שבסופו של דבר, עכשיו בוא נשאל שאלה. את, יש לך חובות בעיקרון? לא. מה זה אומר? איזה אומר? אוקיי, אתה בחובות? איזה חובות? יפה. וזהו, יש לך חובות לעוד גורמים? מה גובה החובות נגיד? כמה חובות? משהו כמו... סך הכל כמה עשרות אלפי שקלים. זה הכל. אתה בחור צנוע. טוב, אתה אומר שסך כל החובות שלך מסתכם בכמה עשרות אלפי שקלים, ואם לך עכשיו כמה עשרות אלפי שקלים, אתה נמצא בכלל ביתרת זכות? אוקיי, אני חושב שאתה טועה לדעתי, אני חושב אם תבדוק עוד פעם אתה תראה שיש לך חובות יותר גדולים. אתה פעם אחרונה שבדקת כמה אתה חייב? כמה כסף אתה חייב פתאום? לא, לא צריך את המספר, אבל אתה פעם אחרונה שבדקת את זה. אתה לא מעודכן, אני חושב. גם אז, גם שבדקת עשית את הבדיקה הלא נכונה. אבל אם אתה תבדוק עכשיו, אתה תראה שיש לך חובות כספיים יותר גדולים. מה, עשית לי משהו שם שאני... אספת לזכור? כן, כן, כן. אז תחזיר אותי לקו זכות. אין אפשרות, אני משתדל. טוב. יש פה מישהו, נגיד, שחייב מיליון, שני מיליון. אתה חייב שני מיליון, נגיד? מסכן הבית. חייב 10 מיליון? חייב 100 מיליון? נגיד. מה? נגיד אני. כמה אתה חייב? 10 מיליון. זהו? לא, ברצינות. זה הכל. זאת אומרת, עכשיו מביאים לך 10 מיליון, אתה יוצא מהחובות? גם בן אדם צנוע. עכשיו, אני טוען, עכשיו תסתכלו, זה משהו תפיסתי, בעיקרון, נגיד שאתה הולך ברחוב, אתה שואל את עצמך, ונגיד מראים לך, הוא חייב כסף, נגיד. אתה אומר, אוקיי, אני לא חייב כסף, אני חייב, הוא חייב מילון, אני חייב חצי, הוא חייב זה, אני חייב, לא חייב, אני בכלל ביתרת זכות, נניח. אבל מה האמת, שמצד האמת, כל בן אדם, יש לו חובות כספיים של מיליונים, מאות מיליונים, לא יודע מה, עכשיו איך זה יכול להיות, אומרת, אבל אין לי חובות כל כך גדולים, אין לך בכלל חובות, נניח. כן, אבל מה שאת באמת חייבת זה לא לבנק, את חייבת לעצמך. עכשיו, בשביל להשיג את מה שאת רוצה, את חייבת כל כך הרבה כסף, שזה מיליונים לא יספקו אותך. אני מסביר עוד פעם. יש במוח של הבן אדם מחשבה שאומרת לו שחובות זה מול הבנק. אבל זה לא נכון, החובות הם מול עצמך. אם אתה רוצה לבדוק כמה אתה נמצא בחובות, מה שאתה צריך לעשות זה לקחת נייר ולהתחיל, אני חייב, אשלם את החסר. אם אני אומר לך, קחי נייר, תכתבי, תשלים לי אותו. אני חייב משהו, ותתחיל לרשום רשימה, אני חייבת. חייבת להיות בריאה, חייבת שאהבו אותי, חייבת שהילדים שלי ישמחו, חייבת שככה. חייבת שבגיל 82, אם אני יכולה, יהיה לי כסף לתרופה הזאת והזאת. חייבת שאחרי שאני אמות, שהילדים שלי ככה. חייבת לשכוח את ההוא, חייבת לזה, יש לך מלא חובות. או, זה מיליארדים. יפה, טובה, לכן הוא היה צנוע, הוא אמר, כאילו הוא חושב שאם מביאים לו כמה עשרות אלפים הוא בזכות. אם מביאים לו כמה עשרות אלפים הוא פותר את החוב של הבנק, הוא לא פותר את החוב של עצמו. את החוב המרכזי הוא לא פתר, בכמה עשרות אלפים אתה לא פותר את החוב של עצמך. הרי הביאו לו כמה עשרות אלפים, מה ייגמר לו הרצון? הוא עדיין, יש לו מלא חובות, החובות לא מסתכלים בכמה עשרות אלפים. אף אחד לא מודיע, אני מרוויח. זה אותו דבר, הלקוחות שלך מביאים לך, אתה יודע, כבר היה עדיף שהיית מקבץ נדבות, מביאים לך את זה בלי להתאמץ. אתה רוצה להתאמץ, תתאמץ. מה אתה אומר? מה שאתה שומע? אני מנסה להעביר מסר. התפיסה של בן אדם רגיל היא שהחובות נמצאים בחוץ.
אומרת, אני חייב כסף, אני לא חייב כסף, למי אני חייב, מה יכול לעשות, אבל מצד האמת, החובות, זה בעצם כמות הרצונות שלך. אם אני שואל אותך מה אתה חייב, ואתה מביא לי רשימה ריקה, גם אם הבנק כתוב יתרת זכות, יתרת חובה 100 מיליון, זה לא מעניין אותך. אתה מבין מה אני אמרתי? לא. אם אני אגיד לך ככה, תקחי דף, ותרשמי, אני חייבת לעצמי ותמלי. אבל אם את יושבת שעה, שעתיים, שלוש, ואחרי שעה, שעתיים, שלוש מביא לי את דף ריק, את אומרת לי, אני לא חייבת לעצמי כלום, מבחינתך, גם אם את חייבת לכל מדינת ישראל מיליארדים, זה לא מזיז לך. הבעיה מתחילה ונגמרת במה שאתה חייב לעצמך. הבנק, הוא לוקח את מה שאתה חייב לעצמך, אמר לך, אני יכול שאתה חייבת לעצמך, אם לא תשלם לי, אני אדפוק לך את מה שאתה חייב לעצמך. אבל מצד אמת, אם אתה לא חייב לעצמך כלום, אתה לא צריך לפחד מחובות. אם לעצמך אתה לא חייב כלום. אז אתה יכול להיות חייב מיליונים. נכון, מה אכפת לך? אם את אומרת, אני לא חייבת דירה, לא חייבת להיות בריאה, לא חייבת זה, לא חייבת זה, לא חייבת, לא חייבת לעצמי, אז תהיי חייבת, מה אכפת לך שהבנק יגיד שאת חייבת, שיגידו שאת חייבת, מה יעשו, יהרגו אותך? לא. נגיד שיהרגו אותך, נניח. אבל נגיד שיהרגו אותך, נגיד. זה לא חייב לחיות. אבל איפה הבעיה מתחילה? זאת אומרת, אני חייב. אני חייב לחיות, ואני חייב להיות בריא, ואני חייב שיהיה לי אוכל, ואני חייב שיהיה לי אוכל מסוים, ואני חייב שיהיה לי זה, ואני חייב שיהיה לי זה, ואני חייב שיהיה לי זה. עכשיו, החובות האלה, מסתכמים בסכומים מאוד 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 גדולים. כאילו, אין איזה סכום שאם ייתנו לך אותו, אתה תהיה מרוצה. גם ייתנו לך הכל, אתה עדיין יש חובות, אתה עדיין צריך שיעבו אותך, ואתה צריך לכבדו אותך, ושיעריכו אותך. אז אתה מתכוון עוד פעם להגיד את זה, שמשנה לא משנה. אני מתכוון להגיע לזה שבסופו של דבר הבעיה של החובות זה הבעיה של כמות הדברים שאתה מרגיש שאתה חייב לעצמך. אם אתה לא חייב לעצמך, אז אתה תקטרת את כל הבעיה. כאילו הגעת ל... נכון, אם אתה עומד מול המראה ואתה אומר, אני לא חייב כלום לעצמי. וזה יצאת מכל החובות שלך במכה אחת. כל החובות, אין לך יותר חובות. שום חובות. כאילו אין לי כרצון, להגיד לשם לי כרצון. יפה. עכשיו, מה היית עושה עכשיו? איך יוצאים מחובות בעיקרון? עכשיו, איך יוצאים מחובות? נגיד שמישהו בא לך ואומר לך, אתה חייב לי כסף. מה אתה עושה? מה אתה אומר לו? אני אומר לו, אני חייב לך כסף. אתה חייב לי כסף. אני חייב לך כסף. אני חייב לך כסף. אבל מי אמר שאני חייב לך? תוכיח, אולי לא חייב לך. ואז הוא אומר לך, הנה, יש חתימה שלך. אז מה אתה צריך לעשות אם אתה לא רוצה לשלם? מה להגיד לו? לא נכון, זה לא אני חתמתי. ואז הוא אומר לך, אבל אני מביא לך וידאו, הנה, וידאו שאתה צילם מצולם החתם, אבל זה לא אני, זה כפיל. לא אני. הוא אומר לך, אבל הנה, יש הקלטה שלך, יש הכל, אתה אומר, טוב, גם מתחייבת, אבל לא התחייבתי לשלם. אתה יודע, עם כל הכל, מה, חתמתי שאני אעמוד בהתחייבות? עכשיו, מה אני מנסה לומר? הדרך הזאת להתחמק מתשלום חובות היא דרך טובה, בעיקר כלפי החובות של עצמך. מה זאת אומרת? אם אתה חייב לעצמך משהו, אתה קם בבוקר, פתאום בא לך מישהו, טוק, קול פנימי כזה, טוק טוק, אתה חייב. מה אתה חייב? אתה חייב להצליח. אתה חייב שאהבו אותך. אתה חייב להיות בעל ערך. אתה חייב לאהוב את עצמך. יש לך, מביא לך רשימת חובות. מה עושים? מי אמר? מי אמר? מי אמר שאני חייב? נכון, נכון, נכון. עכשיו, איך הוא מפתה אותך להיכנס למינוס? איך הבנק מפתה אותך? אמר לך, אתה רואה שם את הרכב? את רוצה אותו? אין בעיה. קחי הלוואה, את רוצה את הרכב, נכון? אוקיי, תזכחי שיש פה הלוואה, קחי את הכסף, קודם כל יש לך את הרכב, על עצמך, וזה אומר, רגע, את חייבת לי. עכשיו, מה האינטרס של הבן? כי אז, אתה אם לקחת הלוואה 50, אתה צריך להחזיר לו 60, אתה מחזיר לו 70. אבל מה יש לו את האינטרס שלו, אה? שייך לו. כן, וגם הרכב לא שלך, כי הרכב בכלל משהו עבד, ואתה רק חשבת את זה שלך. עכשיו, אותו דבר, זאת אומרת, איך הוא בעצם פיתה אותך להיכנס לחוב דרך התועלת שהוא נתן לך? אותו דבר הרצון. אותו דבר הרצון. איך הרצון בא ואומר לך, תקשיב, אתה חייב שיעבו אותך. איך, מאיפה, זה עושה אותך אומלל. עכשיו, אם היה בא לך רצון, בנקודת ההתחלה, בא לך רצון לך, תקשיב, אתה יודע, אתה חייב שיעבו אותך. ומנסה להציג לך, אתה אומר, לא חייב שיעבו אותי. אז מה הוא עשה? הוא פיתה אותך. הוא אמר, בוא, אני רוצה לרכוש חייב. מה עשה? אמר, מישהו, שלח מישהו שיואב אותך. אז כאילו אמרת, וואלה, זה כיף, זה נחמד. אז לקחת בניחה לעצמך, התחלתי להיכנס לחוב. התחלתי להגיד, כן, כן, אני חייב את זה, אני חייב את זה.
כי אם תגיד שאתה לא חייב את זה, אז איך תהנה מזה? אבל אתה הסכמת איתו על הרצון. נכון שאתה רוצה את הרצון נכון. אבל אתה אמרת נכון בשביל הטוב שבדבר. מה שאני בא לחדד, שהסיבה שאמרת נכון, כן, אני חייב את זה. אתה רוצה את הטוב. בדיוק, אז אתה רצית את הטוב שהיה. עכשיו, אחרי שהתעקים, לא תגיד, אני לא חייב את זה, אז אתה גם לא יכול ליהנות מזה. עכשיו, אחרי שנהנית מזה כמה פעמים, עכשיו אומר, רגע, עכשיו אין לך את זה, ומה יקרה אם לא יהיה לך? אני חייב, ואני בבעיה, אני פה, אני שם. הלך התחיל הפיתוי, הפיתוי התחיל בדברים הטובים. עכשיו, כל פעם שמישהו מציע לך משהו טוב, זה סוג של חוב שהוא מכניס אותך. נגיד שיש לך דוגמה, נגיד שמישהו בא ומפרגן לך, נניח. יש לך תחושה שאני יכולה לבחור, אני יכולה להגיד לא אכפת לי, אני יכולה להגיד כן, איזה כיף. עכשיו, סבבה שתגידי איזה כיף, אבל תזכרי שאת לוקחת עכשיו חוב, את נכנסת לחוב. היא עוד אומרת איזה כיף, ככל שתהני מזה יותר, ככה עכשיו צוברת חוב חדש, אני חייבת, שאוהבו אותי, כי אם לא תהי חייבת, איך תהני מזה? אז אתה גם לא יכול להיות במצב שאתה לא תיכנס בכלל לחובות, כי אז אתה לא נהנה מכלום. ואז אתה גם לא סובל מכלום. אז אתה... אם אתה לא נהנה ואתה לא סובל, אז... אני לא אמרתי אל תהיה בחובות. אמרתי, רק תביני כשאת בחובות, למה את בחובות? כי קודם נהנית. כמו שמישהו אומר, למה אני במינוס? כי לא רצית להיות במינוס לעצמך, אז אתה במינוס לבנק. למה בן אדם נכנס למינוס בבנק? כי הוא לא היה מוכן להיות במינוס כלפי עצמו. כן. אם כשהיית רוצה לקנות, היית אומר, אני אהיה חייב לעצמי, אתה הולך לעצמך, אתה אומר לו, תרשום שאני חייב לקנות את זה. תרשום, בחשבון, תוסיף, חייב. היית פחות חייב לבנק, אבל אמרת מה, אני חייב לעצמי? בוא אני חייב למישהו אחר. אבא, תהיה חייב לבנק, אבל אחר כך אתה תהיה חייב כפול נגיד, לדוגמה. מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר עוד פעם, החובות שיש לבן אדם, הם כמות הדברים שהוא מרגיש שהוא חייב אותם לעצמו. אם אתה רוצה לדעת במה מסתכם סכום החובות שלך, זה כמו שעושים תוכנית משפחה חורגת, ואז עושים לך כמה חובות יש למשפחה. אתה צריך לעשות את זה אחרת. אם אתה רוצה את החובות האמיתיים, כך נהיה, אנחנו חייבים ש... אנחנו חייבים זה וזה וזה וזה, זה חובות יש לך, אתה אומר, זה כמה חובות יש. עכשיו צריך להתחיל לקצץ בחובות. איך מקצצים בחובות? ששואלים, למה זה חייב? מי אמר שאני חייב? אולי אני לא חייב? ככה יוצאים מהחובות. עכשיו, אם אתה מגיע למצב שאתה לא חייב כלום, סיימת את המשחק, בעיקרון. לקצץ את הרצון, אתה עשו. נכון, תגיד שוב איך אתה רוצה, תגיד לו מי אמר, אולי אני לא רוצה. אלא משהו מפתה אותך, אתה יודע, מפתה אותך עוד פעם, עוד מילה טובה, עוד מילה טובה, ואז פתאום בא לך איזה מילה רעה כזאת. אז אתה נשבר. הוא פיתה אותך קודם. באנלוגיה יש רק מצב של אפס, זה כאילו מצב פתור, אין כאילו יתרון? לא, אתה לא חייב כלום, אתה באפס. ואין באנלוגיה מצב של עוד... לא, יש, ברור שיש באנלוגיה מצב של אפס. אם לדוגמה נגיד אתה, נגיד שאתה אומר אני חייב ויש לך את מה שאתה רוצה, אז אתה בלבד זכות. אני אתן לך דוגמה, נגיד, אם אני אגיד לך תיקח נייר ותרשום איזה דברים אני חייב שיש לי אותם, זה היתרת זכות שלך. איזה דברים אני חייב ואין לי אותם, זה היתרת חובה שלך, ואז אני אגיד לך איפה יש יותר. לפי זה תחליט, אתה ביתרת חובה או ביתרת זכות. אבל בעצם מה שאני מנסה לומר, שהתפיסה של התייחסות לחובות היא פר הרצון, היא לא פר משהו חיצוני. פר הרצון שלך, תסתכל על הרצון ותבדוק כמה אתה חייב להשיג את מה שאתה רוצה. מה זה הרצון לעשות אקזיט מהחובות האנלוגיים? בן אדם רוצה שאתה אקזיט יום אחד, הוא רוצה להרוויח מספיק, זהו. רוצה שיהיה לו רק טוב. זה כאילו אני אעבוד קצת, אני אעבוד קצת, אני ארוויח הרבה, וזהו, ואז אני רק יכול ליהנות, וכאילו על זה שעבדתי קצת. הוא אמר, שהוא רוצה לעבוד הרבה, עד שהוא סיים, הוא רוצה לסיים. אתה מכיר מישהו שעשה אקזיט והפסיק לעבוד? לא, אבל האקזיט הסופי נגיד ברעיון של השכל שהוא רוצה לעשות אקזיט. האקזיט הסופית זה אם אתה כבר מתאמץ, תתאמץ בכיוון הנכון. אם אתה כבר מתאמץ, תתאמץ להבין את עצמך, ואז אם תבין את עצמך, אתה יכול לעשות אקזיט, בעיקרון. כמו שם לאקזיט? מה? כמו שם לאקזיט. אקזיט זה יציאה. זה כאילו אתה מקים איזו חברה, ואז אתה עושה אקזיט. מה זה אקזיט? אתה כאילו, נגיד, משקיע X, בנית איזו חברה, ואז אתה מוכר את זה בהרבה מאוד כסף, ואז אתה לא צריך לעבוד יותר. זה כאילו אקזיט. כאילו מכרת חברה בהרבה מאוד כסף ויצאת על פנסיה כזה. חופש.
טוב, הבנו? כן, מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להבין את ההגבלה מבחינת האינטרס של הרצון. בבנק, נגיד, אני מבין, הוא נותן לי נגיד 1,000 שקל, הוא רוצה לקבל 1,200. איפה ההגבלה הזאת, האנלוגיה הזאת בדיוק ברצון? נותן לי נגיד רצון מסוים, אבל איפה הרווח שלו? שהוא משעבד אותך אליו לדוגמה. אתה נותן לו לחיות, בזכותך, בזכותך הוא חי. בזכות החובות שאתה מרגיש כלפי עצמך הוא חי. אבל הוא שואל שאלה אחרת. אתה שואל, בבנק, הרי הבנק תמיד מרוויח בעיקרון. כאילו אמור תמיד להרוויח, כי בסוף, בסוף הבנק מתאשר מהחובות שלך. נכון. צורם, אבל זה לא בדיוק נכון. למה זה לא בדיוק נכון? קודם כל, לפעמים גם יש אנשים שלא מחזיקים את הכסף לבנק. הבנק לא גובה את כל החובות. נכון, אותו דבר גם ברצון. יש לך רצונות שאתה ביתרת זכות. יש לך רצונות שאתה ביתרת זכות, יש לך רצונות שאתה ביתרת חובה. אבל מה כן? הבנק תמיד ירוויח כסף. בדרך כלל. מה זאת אומרת הבנק תמיד ירוויח כסף? הכוונה היא הבנק לא משנה כאילו איזה פעולה עשית, הבורסה עלתה, עלתה או ירדה, הוא הרוויח את הכסף. הוא הרוויח את הכסף מעצם הפעולה. זה הרצון. הרצון לא משנה אם אתה נהנית או סבלת, הוא היה קיים. הוא הרוויח את הקיום שלו. בין אם נהנית, בין אם סבלת, הרצון בכל מקרה הרוויח. מה הרוויח? שהוא היה קיים, שהיו מודעים אליו. אני רוצה ויש לי, אני רוצה ואין לי. בשני המקרים הוא הרוויח.